שלום חברים, אתם ברוס משקה לחיים, ואני כבר שנה חמישית מכריז על ההגרלה שאני מבצע בחודש אדר, כן, השנת המשקה לחיים זה מאדר לאדר, מפורים לפורים, מה שנקרא. אז בעצם יש לנו שני הגרלות, הגרלה אחת בערוץ היוטיוב, זה הסרטון הזה שאתם רואים כרגע, וגם הגרלה בפייסבוק, יהיה פוסט בפייסבוק נפרד על הגרלה. תנאים הם אותם תנאים, ביוטיוב צריך פשוט להשאיר, קודם כל להיות מקוטב לערוץ, חשוב, ולהשאיר איזושהי תגובה מתחת לסרטון הזה, ובפייסבוק צריך להיות רשום למשקה לחיים בפייסבוק עמוד, וגם להשאיר הודעה בלבד מתחת לפוסט על הגרלה עצמה. מי שרוצה להיכנס לגבי פייסבוק, אני אומר, להגרלה פעמיים, הכוונה לרשימה שאני אחרי זה אבחר באתר רנדום, כן, רנדומלי, יכול לעשות שייר, ואז על ידי שייר הוא ייכנס פשוט שם שלו, הופיע פעמיים ברשימה להגרלה, וזה בנושא של פייסבוק. צריך להיות שני דברים חשובים מאוד, צריך להיות מעל גיל 18, וגם כמובן להיות תושב הארץ, כי אני לא אשלח את זה לחו"ל. זהו, אנחנו מתחילים ברגע שאני מפרסם את הסרטון, כנראה זה יהיה מוצאי שבת 22 לפברואר, עד אנחנו קצת נפספס את ראש חודש אדר השנה, אבל אנחנו נעשה את הגרלה ביום חמישי, 27 לפברואר 2020. מה שאני הולך לתת לכם במתנה, לזוכים אני אומר, לשלוח את זה, מקווה להספיק לפני הפורים, זה כמו שאתם רואים, הנה, ליקר תחינה, היה סרטון קודם, והיו גם עוד שני סרטונים עם מתכונים, ליקר תחינה עם סילן, במתכון שלי, אני חושב משהו נפלא, בלי נדר, וזאת שם שזה הגיע לפני פורים, אני סומך על הדור שלנו, וזה מה שאנשים יקבלו, שני בקבוקים, כל אחד 700-750 מיליליטר של ליקר טחינה עם סילן בחוזק 11%, וזה הדבר הראשי שאני רציתי להגיד. כל מי שמה שנקרא התעייף כבר מהסרטון יכול לעצור, אני אמשיך לספר מה הולך לנו להיות, מה היה שנה שעברה ומה הולך להיות גם השנה במשקה לחיים וכל סביב הקומיוניטי. דרך אגב, לגבי קומיוניטי ביוטיוב, בערוץ שלי, יש טאטאפ קומיוניטי, זה מין משהו דומה כמו בפייסבוק, אוקיי? זה מין צ'אט, אפשר להגיד, לכל המקוטבים. הנה כאן אני בעמוד שלי, תראו, טאפ חום ראשי, מה שפופולרי, העלות החדשות, פלייליסטים, שווה לבדוק, הכל יחסית מאוד מסודר. ובאתי לספר לכם על טאפ קומיוניטי, הוא נמצא כאן. ואני לחץ, ואז אני יכול לעשות פה או לפרסם וידאו, פול, זה בעצם שאלות או תמונה. יש פה גם, תראו, לפני שלושה שבועות פרסמתי את הודעה לויסקי לייב, שישה אנשים עשו לייק, אז אנשים דווקא כן רואים. פה לחברה שמייבאת מוצרי שפיידל מגרמניה לארץ, וגם פה ציוד, עוד ציוד למכירה, גם על תרווינו הייתה הודעה. למפגש שלנו וקניית הענבים, הקיצור, מאוד שווה מדי פעם לעיין וגם לרשם עם הפעמון, ככה תוכלו לקבל הכל, הכל ישירות לנוטיפיקיישן כאן אצלכם. בינתיים זהו. תיכנסו לשם, אני משאיר שם הודעות שאני לא מפרסם, כי אני לא הולך לצלם סרטון במיוחד לאיזושהי הודעה, אבל אני כן מפרסם אותה ישר בקומיוניטי, אלה שמקוטבים ושימו לב, צריך ללחוץ על הפעמון כדי לקבל את כל ההודעות. הנה, סאבסקרייבד, ואתם רשומים. לידו יש את הפעמון, אלה שיש להם גרסה עם עברית בטח תהיה מצד שמאל, אבל לוחצים all ומתחילים לקבל את כל הנוטיפיקיישן גם מקומיוניטי וגם כל סרטון חדש שאני מעלה, אתם מקבלים הודעה לתיבת הדואר האישי שלכם, וכך אנחנו נהיה בוודאי בוודאי בקשר הדוק. שווה. כן, זה בסאבסקרייב, אפשר רישום, יש שם פעמון, לוקצים עליו, מקבלים למייל את הוידאו, וגם כל הודעות אני מניח מקומיוניטי, כך זה עובד. ואז גם מקבל לייקים שם, מפרסם ציוד, מפרסם אירועים, משהו מאוד מגניב. אתם מוזמנים מדי פעם לבדוק, להירשם. ואז היה לנו שנה שעברה מפגש של מזקקים, גם דחפתי ברוך השם והצליח את המכנה אלכוהול הביתי לתחרות תרווינו הבינלאומי. השנה בעזרת השם אנחנו גם נקיים מפגש שיערך בין ראש השנה ליום כיפור,
ומה שקרוב לנו מאוד זה ויסקי לייף, האירוע שאותו קורה בעזריאלי, מעל קניון עזריאלי על הגג, בין 18-19 למרץ. אני אהיה שם ואני מכין את העמדה למכיני אלכוהול, זה עוד שלב שאנחנו באמת מתקדמים ופריצת דרך לדעתי, כל הנושא של הכנת אלכוהול ביתי. ואז שם אתה יכול לפגוש אותי עם ליקרטחינה וכל מיני גרסאות, ומה שאני גם פרסמתי זה בקומיוניטי בפייסבוק, שאני מזמין את המכינה אלכוהול הביתי לקחת חלק. זה עולה קצת, כאילו העמדה עולה לי, אני חייב להשתתף, זאת אומרת יש השתתפות 300 שקל, אתם יכולים להביא מה שאתם רוצים, רק שיקשר, אנחנו נדבר על זה, זה לא בעיה, נקשיר מה שצריך, מה שלא נדבר, ולהציג את זה פשוט להמון אנשים שם, באים, תואמים, אומרים מה דעתם, אנשים מה שנקרא רגילים וגם אנשים מהתעשייה, לדעתי זה נפלא, משהו מאוד מאוד מגניב ושווה. לא יודע אם יקרה שנה הבאה, זה לא היה בוודאי שנה שעברה, שנה שעברה הייתי עם ארז אדר, השנה זה ככה, וזה נפלא לדעתי מאוד. כן, אנחנו פותחים, לא פותחים, אנחנו פתוחים, אוקיי? כן, לכל השאלות כמובן משקיע חיים בערוץ, בפייסבוק בעמוד ובקבוצה שלנו, הכנת אלכוהול ביתי, אלכוהול ישראלי. אני כמובן הדגש שלי השנה על ליקרטחינה, לנסות לקדם אותו עם כל הפרויקטים האחרים, כמובן שאני הולך גם לצלם, והם, או כבר אני מכין אותם כסרטונים, או אני מתכוון לצלם עוד. יהיו עוד המון המון הפתעות ודברים טובים לדעתי, תירשמו חברים. זהו, יאללה, שימו איזה הודעה מתחת לסרטון, מה שאתם רוצים, מה שבא לכם. ואתם נכנסים להגרלה, בעזרת השם, אני לא הולך לדחוף יותר מדי את הפרסום של הגרלה, אז רק כל מי שעוקף אחריי, תוך 5 ימים אלו, שישיר פה עוד ושם הודעה, ובעזרת השם יזכו. אנחנו גם ככה, ברוך השם, קהילה גדולה. תודה לכם, באמת היה כיף, ולחיים, תודיעו, כאילו, מה המצב, כאילו, מה אתם חושבים על ליקרטחינה, דרך אגב. תודה, ביי ביי, להתראות.